כי את אומרת, רגע, יש מציאות אחרת או אין מציאות אחרת? אבל זה לא משנה אם יש או אין, זה משנה שאת רוצה, שהיא מעניינת אותך. נגיד שאין, אבל עדיין היית רוצה שיהיה, או זה מעניין אותך אם יש. אני לא יודעת אם יש בכלל, זה העניין, אולי אני סתם מדמיינת. בגלל זה אני צריך לא... לצאת מהחיפוש הזה. תקשיבי, אני מסביר לך עוד פעם. זה לא משנה אם יש מציאות אחרת או אין מציאות אחרת. משנה שאת לא מרוצה ב-100% במציאות שלך. תקשיבי, אם יש לך אוכל שאת הכנת אותו ואת רוצה אותו, זה לא משנה לך ששם אוכלים משהו אחר, נכון? כי את אומרת, אני רוצה את זה, לא אכפת לי ששם אחר. אני לא אתנגד לאוכל אחר. כן, אבל את לא, אבל את לא מעסיקה את עצמך, רגע, אולי שם יותר טוב. כי אם את באמת רוצה משהו, אז לא אכפת לך שיש עוד אופציות. את מבינה למה אני מתכוון? כן, אז איך אני יוצאת מזה? תתרכזי אותי עוד פעם. אם באמת את רוצה משהו, זה מתבטא בכך, שגם אם יש מציאות אחרת, היא לא מעניינת אותך. אני לדוגמה, יודע שיש מציאות אחרת. יש מציאות שבה אין הבדל בין דבר להיפוכו. אבל אני כרגע רוצה את המציאות הזאת. למה אני רוצה אותה? זו שאלה אחרת. אבל אני באמת רוצה את המצב הזה, אולי בגלל שאין לי בחירה, אולי בגלל שיש לי בחירה, זה לא משנה. אבל כי אני יודע שיש מציאות אחרת, ואני יכול גם ללכת לשם, אבל אני לא רוצה. יש מציאות שבה הכל אחד. לא רוצה, ואני יכול ללכת, יש לי את המפתח, אם תיכנס. לא רוצה. רוצה את זה. ויש מציאות, זה לא, אולי יש מציאות אחרת, יש אחרת, אבל לא רוצה את האחרת, אני רוצה את זה עכשיו. למה? כי אני הכי טיפש או כי אני חכם, זה לא משנה. אבל אני רוצה את זה כרגע, מבינה? עכשיו, השאלה היא, עכשיו תנסי להבין אותי. אני מנסה לתת לך התבוננות אחרת. את כל הזמן שואל את עצמך, יש מציאות אחרת? או אין מציאות אחרת? יש את האוקיינוס או אין תוכל, אז כל מה זה התלבטות. אבל אם האוקיינוס מעניין אותך, אם המחשבה אולי יש אוקיינוס מעניינת אותך, זה אומר שאת לא מספיק שבעת רצון במצב של עכשיו. וזה לא משנה אם יש מציאות אחרת או אין מציאות אחרת, משנה שאת לא ב-100% מרוצה במצב של... זאת אומרת, שאם היו אומרים לך יש, היית אומרת איך הולכים, ואם היו אומרים לך אין, היית אומרת איזה חבל שאין. אם את ב-100% מרוצה מהמצב עכשיו, אז זה לא משנה לך אם יש מציאות אחרת או מציאות אחרת. מבינה מה אני בא לומר? כן. מה את מבינה? שאם אני 100% יהיה מרוצה מהמציאות שלי עכשיו, אז זה לא משנה אם יש או אין, או מה שכולם יגיד. אז יבוא הרבי ויגיד לך, אם תעשי את זה וזה, תיכנסי לגן עדן. אני לא יודע אתה רוצה, אני רוצה איפה שאני. מבינה את הנקודה? עכשיו, מה אני חידלתי לך? מה הבנת, כאילו? מה אני משנה לך בהתבוננות שלך על עצמך? טוב, עדיין נשאר רק לי השאלה. אני אמרתי שאלה, שאלה. איך את מגיעה למה? לא, קודם כל אני רוצה שהפוקוס... אני מרוצה. קודם כל אני רוצה שהפוקוס שלך, במקום שהוא יהיה, האם יש מציאות אחרת? האם יש לאיפה להתקדם? שזה לא ישנה לך אם יש את האופציה או אין את האופציה. שזה ישנה לך שאת כרגע רוצה משהו אחר, שזה אומר שאת לא מרוצה כרגע במצב הקיים. שכשאת שואלת את עצמך, במקום לשאול את עצמך, רגע, יש לי איפה להתקדם? אין לי איפה להתקדם? אז אני רוצה להתקדם, רגע, אבל אין לי איפה. אז אני רוצה, אני לא רוצה, שזה לא יעניין לך אם יש אופציה או אין. אני אומר לך, אבל מה אני רוצה? אני רוצה משהו אחר, או שזה טוב לי איכשהו ב-100%? אבל אני חובה כסרון, בגלל זה אני שאלתי אותך. כאילו לא חידה לבטא. לא, אבל את שאלת אותי אם יש לי איפה להתקדם, אם אין לי איפה להתקדם, אבל זה לא הנושא. אין לי איפה להתקדם, זה פתר לך את הבעיה. נגיד שאני שכנע אותך שאין לי איפה להתקדם, זה פתר לך את הבעיה. לא יודעת, אני לא יודעת איך אני ארגיש. אז אני מסביר לך שלא. כי אם יש בתוכך רצון, כן. זה אומר שאת לא מרוצה מהמציאות הזאת ב-100%. נכון, יש לי רצון, כי המוח אמר לי שיש לי, אבל זה לא בגלל זה. אבל אני מרגישה את החיסרון. כן, כן, אבל זה שאת לא רוצה את זה, זה לא רק, למרות שזה תמיד גם בגלל. מה שאני רוצה זה שבמקום לשאול האם יש לי איפה להתקדם, שתשאלי שאלה אחרת, תלכי לשורש. איך אני מגיעה למצב שאני 100% יהיה מרוצה במציאות שלי כרגע? זאת השאלה, לא אם יש לי איפה להתקדם, אין לי איפה להתקדם, כן אפשר להתקדם, אבל זה לא מעניין. מה השורש?
השוב הזה שכרגע אני לא 100% מרוצה מהמצב. אני רואה שיש בו חסרונות כלשהם. אם לא בו חסרונות, הייתי מרוצה. אז תלכי, מה את מבינה אותי? שכרגע אני מרגישה חסרון. את מבינה את זה? כן, אני לא חסרון. אני עוד שאלתי אותך מההתחלה. אוקיי. לא, בסדר, בסדר. שאני חווה חסרון, שאני חושבת שיש מקום אחר, טוב. זה לא בגלל זה. זה לא בגלל זה, אבל אני חווה את החיסרון. אוקיי, אני חווה את החיסרון, לא בגלל שיש מקום או אין מקום, זה אני חווה את הבנתי. בדיוק. אני חווה את זה. אם זה היה לך מושלם, לא אכפת לך אם יש משהו אחר, כי זה גם אם הוא מושלם, גם אם הוא רוצה, אבל זה מושלם בשבילי, לא אכפת לי שיש משהו אחר. תסבירי. שאני כרגע חווה את החיסרון, והשאלה שלי, איך אני יוצאת מהחיסרון הזה? כן, אבל מה הבנת פתאום? מה הבנת בכל זאת? שזה לא קשור בדברים אחרים, זה קשור בי, אצלי. אם לדוגמה, בן אדם מרוצה ב-100% במשהו, זה לא משנה לו שיש עוד אופציות. מבינה? הוא לא אכפת לו, גם אם יש, יכול להיות שיש עוד אופציות, אבל הוא מרוצה מזה, זה לא מפריע לו כי הוא מרוצה מזה. בכל זאת, המוח תמיד אומר, אולי אתה מפספס. אולי אתה מפספס, פירושו שפה לא מושלם לך. מה זאת אומרת אולי אתה מפספס? אולי יש מקום יותר טוב, אבל מקום יותר טוב זה רק אם פה לא מספיק טוב. אבל אם פה, אני 100% סביר. אבל קשה להיות, יותר קשה להיות מרוצה כשיש עוד אופציה. אין קשר. תמיד יש קשר. אבל זה לא בכך, תביני. אם לדוגמה, תראי, בן אדם קם בבוקר, אם הוא אוהב את העבודה שלו, לא אכפת לו אם במקום אחר יש משהו יותר טוב. כי הוא לא רוצה, הוא רוצה את העבודה שלו. עכשיו זה צמצום, כי הוא כן רוצה לשנות. מה שאני טוען, הדילמה שלה לא מתחילה מהמקום של סיפרו לי שיש משהו אחר. זה לא מתחיל שם. זה מתחיל ב... אני לא מרוצה ב-100% מה שיש לי, ועכשיו, רגע, סיפרו לי שיש עוד משהו, אז אולי כן עלי לרצות אותו. אבל גם אם לא היו מספרים לך, גם אם היית במדבר ולא סיפרו לך, עדיין היית רוצה לשנות, כי אתה לא מרוצה מהמציאות שלך, זה לא שגם הסיפרו לך. השאלה, ההתלבטות, לא מגיע, איך התחיל את זה? הבנתי כבר שזה, ואפשר להתקדם, אי אפשר להתקדם, כן אפשר להתקדם, אבל לא זאת השורש, השורש הוא שאתה לא מרוצה במצב שלך, זה השורש. כאילו אני מאוד מתחברת לזה בהזדהות, אבל גם נגיד אני חושבת על עניים שלא ידעו שהם עניים, עד שהם ראו שהם עניים, שראו שיש אופציה להיות עשיר, ואז פתאום נכנסו לאומנות ומסכנת כאילו. זה לא נכון. לא בטוח שחוו חיסרון. חוו. אם זה לא היה חסר לך קודם, לא היית רוצה את זה אחר כך. אם את לא רעבה, באמת לא רעבה, לא משנה כמה אוכל יעבור לדרך, זה לא עניין אותך. אבל אם את רעבה קצת, ואת מדחיקה את זה, והביאו לך אוכל לתוכלי. מבינה את ההבדל? דוגמה, מבינה? אז אני אסביר, דוגמה. נגיד שבן אדם, שואלים אותו, אתה רעב? לא, לא רעב. אז מביאים אוכל והוא אוכל. רגע, אבל אמרת שאתה לא רעב. כן, אבל נהיה לי פתאום תיאבון. אבל אם אתה מפוצץ, 100%, לא יכול לאכול, שבע, 100%, גם הביאו את כל האוכל, אתה אומר, אבל אמרתי שאני לא רעב, נכון? לא יכול לאכול, לא רעב. יש פחות אקטרות. לא, זה יחסי. אבל אני לא רעב. אתה אומר, אני לא רעב. כי לא רעב, לא יכול להכניס פנימה, לא רוצה. בן אדם אוכל מתוך רעב, מתוך משהו אחר. זה אותו דבר, את לא מבינה, זה לא משנה. הרעיון הוא שבן אדם שלא חסר לו משהו, ופתאום זה חסר לו, זה אומר, זה היה חסר לו גם קודם. תקשיבי. נורא קשה לי, כי אני כאילו בדוגמה הזאת של התיאוריה במחקרים, כל מה שאני אומר לא סותר שום דבר. אז זהו. אני אסביר לך איך זה מסתדר עם כל הסותר בעיניי. עכשיו אני אסביר לך איך זה לא סותר. תסבירי את המחקר, אני אראה לך שלא סותר. איך זה הלך? הביאו לזוגות תמונה. לחצי מהם אמרו, יש לכם אפשרות להחליף את התמונה עוד שבועיים, תחשבו על זה, תראו אם אתם אוהבים את התמונה ואז תחליטו. ולחצי השני אמרו, זאת התמונה. עכשיו, אלה שאמרו זאת התמונה, היו יותר מרוצים. לא, אבל תקשיב. אבל תבין, לא. זה לא שהם יותר אהבו את התמונה, הם פחות ביטאו את זה שהם לא אוהבים את התמונה. אה? אני מסביר לך.
אם התמונה הייתה מושלמת, אז כולם היו אוהבים אותה, לא היו מחליפים אותה. דוגמה, נגיד שלוקחים אנשים שנמצאים בכלא, משחררים, לוקחים 100 אנשים מהכלא, מוצאים אותם לחופשי. 100 אנשים. 50 אנשים אומרים להם, תראו, יצאתם לחופשי לגמרי. 50 אנשים אחרים אומרים להם, תראו, אם תרצו לחזור, תחזרו. את חושבת שיותר אנשים אומרים שהם רוצים לחזור? לא, אני לא רוצה, כי זה כל כך אני לא רוצה את הכלא, וכל כך טוב לי החופש, שלא אכפת לי שיש לי את האופציה לחזור, לא רוצה אותה. זאת אומרת, אם בן אדם סבר רצון ב-100% זה משהו, לא אכפת לו, אלא מה? שאצלהם, או אלה שאמרו להם, יש לכם את האופציה להחליף, עוררו אצלם את הרצון לא להדחיק כדי שהם לא מרוצים מהתמונה. אבל אם הם היו מרוצים מהתמונה, עובדה, שהוא חלק, אמרו, לא, אני רוצה מהתמונה, לא רוצה להחליף. אז נגיד אותה דוגמה עם... הקנה של הדחקה, זה הקנה של הדחקה. רק הדחקה? נגיד שבעוד הוא הרוב זה שידוחים ואין גירושים, זאת אומרת, יש הרבה נישואים מאושרים בשידוחים, ופה בעולם המערבי... מאושרים זה ביחס למשהו, מי אמר לך שהם מאושרים? בקנה מידה שלך זה בקנה מידה. גם מי שנולד אני, והוא יודע שפשוט בגלל שהוא נולד, זה הגלגול שלו וזה הקסטה שלו. בעודו, בעודו, אין בגידות. עכשיו יש, אבל... יש, אולי מעט. אבל מעט מאוד. לא הייתי שם, איך גבר מסתכל כאן, אשתו היא כולה ככה. אתה חי, אתה חי בעולם אחר, אתה חי... והגבר מפחד כמו? נו, וזה נראה לך נישואים מושרים? זה נראה לך נישואים, לא אנשים. זה מושרים? לא משנה, עושה לו כבוד, לא רק, קצת הקצנתי. בפשיטות, בפשיטות. ראית פעם גבר הודי שצועק על אשתו? מה לבד? אז הם לא מאושרים. מה זה מאושרים? מה זה מאושרים? אני לא יודע אם מאושרים, אבל זה שם משהו. נגיד לדוגמה. אני מתאמן שזה... לא נשארים ביחד, אתם מתאמן. הכוונה היא שהם לא מבטאים את זה שלא מאושרים. אז כאילו חוזרת השאלה שלה, אם יש שלמות מלאה עם כל החלטה, אם יש 100% שביעות רצון. אני רוצה את הפוקוס, יכול להיות שאין, אבל אני רוצה שהפוקוס לא יהיה על השאלה האם יש או אין, הפוקוס יהיה מה אני רוצה. אני לא מרוצה לבוא. אם בן אדם נמצא בכלא... נכון, אלא אם כן. אתה מרוצה מהמציאות שלך מהחוק. חכה, תכף, מה אכפת לך? אבל זה מי כך שלא מגיע. אני חייב להגיד. תכף, תמתינו. כן, לא, אם אתה מגיע, אז אתה כבר לא מרוצה עוד פעם. אנחנו מכירים את הסיפור, נכון? סיפור של כולם.